בהלוכה ובאגודה בפרשס במדבור ת׳פ בפוסוק בפרש כתוב והחוינים לפני המשכון קדמו לפני אוהל מויד מזרוכו מוישה וארון ובונוב שוימרים משמרס המקדוש למשמרס בני ישראל והזו הקורב יומץ מה שמביא, מוישה וארנו בונו, וסמוכים להם, מי על ידיהם? דגל מחנה יהודו, אחוהי נמולו, ויסוחר וזבולון, טוב לצדיק, טוב לשכינוי. לפי שאויו הוא של מוישה, שהוא עוסק בתוירו, נעשו גדולים בתוירו, מבני יהודו, שנאמר יהודו מחויקיקים, ומבני ייסוחר יוי דה בנו לאיטים. מותיים 250 ראשי סנדריאויס, ומזבולון מוישכים בשבט סויפר, כתוב בספר שופטים. גם מסוכה וזבולון. על כל פונים, הגמרא בארכין, בדף יא עמוד בייס, אומרת הגמרא עומר אביי, יש שם גמרא עומר אביי. נקטינון, משוירר ששיער בשל חווירוי במיסו. אנחנו יודעים שאבוידס הלוויים היה משוררים והיו משוערים או שוערים, אלה ששמרו את ביסא מקדוש, פותחים את השערים. אז אומר אביי, אנחנו, יש לנו להלוכה שמשוירר ששיער בשל חווירוי דהיינו לוי שעובד עבודת לוי אחרת הוא שייך למשויררים והוא עכשיו החליף את העבודה להיות שוער אז הוא חייב מיסה, זה אומרת הגמרא מיסה בידי שמיים מאיפה לומדים את זה? מהפסוק של פרשס השבוע שהתחלנו בו שנאמר והחוינים לפני המשכון קדמו לפני אוהל מויד וגויימר והפסוק מסיים והזרע קורב יומס שואלת הגמרא, מהי זר? מה כנרא לזר הקורב יומס פה? אילי מזר ממש, והכסיב חד עוזים כתוב בפסוק כבר זר, שזר לא יקרב לאבוידו. אלא לאו זר דאויסו אבוידו. דהיינו, אפילו לוי, שהוא בעניין הזה, הוא זר, כי הוא בעצם שייך למשוררים, והוא החליף את עבודתו בלי שמינו אותו, הוא חייב מיסו בידי שמיים. וזה לומדים מהפסוק פה. זה הגמרא בארכין. המכס חינוך בסוף מצווה ש"פ-טס ש"פ-טס אומר המכס חינוך רק שנייה, ש"פ-טס כן, אומר המכרז חינוך, ובלאו הזה דאכא עוד לא יעשה אבידס חווירוי, מה שעכשיו למדנו, שלוי אסור לו להחליף את עבודתו לעבודת לוי אחרת, ואם הוא כן, עשה, הוא חי בידי שמיים, אומר המכרז חינוך, לא מצינו שנפסל לאבוידו, כגון כהן שפוסח עשה שעורים, אם לא לוי עשה את זה, אלא כהן פתח את השערים. המשנה בתומית, ב-24 מקוימס, שומרים הכהנים על ביס המקדוש. במקום לוי עשה איזה כהן. אז העבודה לא מתחללת. מה פירוש עבודה לא מתחללת? אומר המכרז חינוך, נראה, דאין צריך לנעול ולחזור ויפתחו הלוויים. כי אם הייתי אומר שהעבודה מתחלל, למשל, זר שעושה עבודה ששייכת לכהן, חוץ מזה שהוא חייב מי זה? והזר הקורב יומארס? הוא חילל את האבוידו והעבודה מתחללת ואז הכהן צריך לחזור על האבוידו. אומר המכנס חינוך, בעניין של לוי, אף על פי שחייב מיסם החליף את עבודתו, אין העבודה מתחללת. מה הפירוש? אני לא צריך לסגור ושכהן יפתח, שלוי ש... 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 יפתח מחדש. לא, פתח, פתח. אז העבודה נשארת בסדר. וכן לוי במלאכס לוי. אך לוי באבוידס כהן נפסלו אבוידו. כמו זר שעובד, והתבאר אחרי זה בסייעתא דשמיא. אבל אבוידא סלווים, לא מצינו אבוידו מחוללת, רק בעבודת הכהנים, הדין כך, ואבוידו סוי פסולו, ולא יאבוידא סלווים. דהיינו, מה אומר פה המכסכינוך? שאם לוי החליף את עבודתו, אז הוא חייב מי זה? זה אומר אביי. אבל העבודה לא מתחללת, מה שאין כן. אם לוי יעשה אבוידא סקוין, כהן צריך לעשות קמיצה במנוחויס, כהן צריך לעשות קבולה, הגמרא אומרת מקבולה ואילך מצווה סקיהונו, והקריבו בני ההרואין מקבלה ואילך מצוות כהונה. אז האם לוי יעשה את זה? אז העבודה פסולה. ואם נשאר עדיין דם שאפשר לזרוק אותו, אז הכהן חייב לעשות קבלה מחדש. אבל לוי בלוי לא צריך, כך אומר המחסכין. זה צריך הסבר. כי אם אני אומר שהעבודה לא מתחללת, אז מה הדין של חיוב מיסה? אז למה חייב מיסה? אם אני אומר שהעבודה מתחללת, אז יש פה חיוב מיסה, והזר הקורב, זה נקרא זר, ממש זר הקורב יומוס. אבל אם אני, אם אנחנו צריכים למה שאין דין של אבוידא מסחללס, לא כמו שלוי עשה אבוידא סקולין, שאז כן העבודה מתחללת, ואז מובן למה הוא חייב מיסה. אבל צריך להבין. עוד יותר יש פה חידוש בחינוך, זה המלכס חינוך. החינוך אומר פה במצווה בשין פי אומר החינוך, וכן כהן שעובד ועושו במלאכס הלוי, כהן שעשה עבודת לוי, עבר עליו, אבל אינו חייב מי זה. בעצם זה מחלוקת, צריך לדעת, זה מחלוקת רמב״ם ורייבד בדין הזה. הרמב״ם נמצא בהתחלהם כלי המקדוש. בכלי המקדוש... פרק ג' נדמה לי, סוף פרק ג' ימל. בסוף פרק ג' כתוב ברמב״ם ככה לווים שעובדו אבוידס סקויהנים. אם לוי עשה עבודת כהן קבולה, קמיצה עבודות שוב או שסייע לוי במלוכו שאינו מלאכתוי או שלוי סייע במלאכה שלא מלאכתו, דהיינו זה משורר ששיער, או שוער ששירר, כמו שלמדנו. חיובי מי שא, אומר הרמב״ם, בידי שמיים, שנאמר ולא יומוסו. אבל כהן שעובד אבוידס לוי, אם כהן עובד עבודת לוי, אינו במי אלא בלוי שא. אז הרמב״ם סובר שאם כהן עשה, אם לוי עשה אבוידס כהן, אז הרגע ראינו שהעבודה מתחללת. אם לוי עושה אבוידס כהן, לוי עושה קבולה, לוי עושה קמיצה, אז העבודה מתחללת. זה לסמא דפאלג. אפילו לוי באבוידס לוי אחר חייב מיסה. רק שאלנו, ארמין מלכה סגנוך אומר, שם לא מתחללת העבודה. אז צריך להבין, אם העבודה לא מתחללת, אז למה הוא חייב מיסה? בא הדין כהן שעבד אבוידס לוי, אומר הרמב"ם, אין חיוב מיסה. יש לאו, יש לאויססה. בא רייבט ואומר, אבל כהן שעובדס לוי, אומר אברום, והלואי כבר נמר ולא ימוסו, גם הם, גם אתם, ובספרי נמי אכי דוריש לאוינש ועזובו. הרייבט חולק וסובר שאם כהן עשה עבודס לוי, הוא גם חייב מזה. אז בינתיים יש לנו ככה, לוי שעבד עבודה של לוי אחר, חייב מזה. בא מנחס חינוך ואומר שהעבודה לא מתחללת. לוי שעבד אבוידס כהן, מחלוקת רמב״ם ורייבד. הרמב״ם אומר שאם לוי עשה אבוידה כהן, אז אין מיסה. כך אומר הרמב״ם. אבל כהן שעבד אבוידס לוי, כהן שעבד אבוידס לוי אין חיוב מיסה, יש איסור לב, והרייבד לומד שאפילו כהן שעשה אבוידס לוי יש חיוב מיסה. עכשיו כהן שעבד אבוידס לוי לכאורה שם הרי אין דין של, של, של עבודה מתחללת. כהן הרי יותר מלוי, הוא יכול לעשות עבודות שלוי של אסור. לוי שעושה עבודת כהן, ודאי יש עבודה מתחללת, זה פשוט. אבל כהן שעושה עבודת לוי, סובר הרמב״ם באמת, שמה שיש רק, לא יססה אין חיוב מיסה. אבל הרייבד לומד שיש גם חיוב מיסה. אז צריכים להבין שני דברים. גם כשכהן עושה עבודת לוי, למה הדין שחייב מיסה לדעה שרייבד, אם העבודה לא מתחללת? וגם בלוי שעושה עבודת לוי אחרת ועל זה אומר המכס חינוך שעבודה לא מתחללת למה חייב מי זה לפי הבעיה? זה שתי הדברים שצריכים להבין. כן, okay. אז בחינוך יש חידוש גדול, חידוש חדש. החינוך אומר וכן כהן שעובד ואוסו במלאכת הלוי עבר על לא תעשה אבל אינו חייב מי זה זה כדס הרמב״ם זה כדעס הרמב״ם, שאם כהן עושה עבודת לוי, הוא רק עובר בלאו, הרייב ילומד שחייב מי זה. אז שאלנו למה חייב מי זה, הרי ודאי שהעבודה לא מתחללת. אבל דעת החינוך כמו הרמב״ם, מוסיף החינוך, כמו שאמרנו למעלה, ומן הדוימה מוסיף החינוך, מן הדוימה, דהיינו, נראה לו, כי כהן שסייע במלאכס חווי הכהן גם כן במי זה. זה חידוש נפלא שלא כתוב בשום מקום לכאורה. החינוך אומר פה בסוף ש"ט שגם כהן, שבעצם הרי יש הולכת האיברים, אז עשו, כתוב בגמרא ביומי, עושים פייס, עושים גורל. מי ייקח את הראש, מי ייקח את הרגליים וכולי. אז אם נפל הגורל על הכהן הזה, והוא ויתר ונתן את זה לכהן אחר שקיבל להעביר את הרגליים, אומר על זה אבי איסטוס החינוך. וניר מן דוימה כי כהן שסייע במלאכס חווירו, היה כהן גם כן חייב מיסה. ופה זה גם יותר קשה. <laughs> מה פתאום שיהיה חייב מיסה? אם עבודה ודאי לא תתחלל. הרי כהן שעושה עבודת לוי לא מחלל את העבודה. אז צריכים להבין דס הרייבד, למה חייב מיסה? לוי שעשה עבודת לוי אחרת, אומר המנחס חינוך כשהעבודה לא מתחללת, אז צריך להבין למה חייב מי זה לפי הבעיה. החינוך לומד, חידוש בכלל גדול, אז יש עליו שתי קושיות. א', מאיפה הוא לוקח את זה שכהן, שעושה עבודת כהן אחר? הרי כל הכהנים שייכים בכל העבודות, אם הוא עושה כהן. מישהו מביא יום קיפר שיש שיטות שרק הכהן גודל יכול לעבוד, זה אפשר עוד להבין. אבל הוא לא מדבר על כהן גודל, הוא מדבר על בכל השנה כולה. אז הוא מחדש שגם כהן שעושה עבודת כהן אחר חייב מיסה. שם ודאי עבודה לא מתחללת, אז למה חייב מיסה? אז כל הדבר הזה צריך הסבר, או שלושה דברים האלה, כמו שאמרנו. ולייבי, כהן וכהן, וכהן ולייבי. כהן בכהן לדס החינוך, לוי בלוי לדס אביי בגמרא בארכין, וכהן עובד עבד אז לוי לדס הרייבד, לדס הרייבש, חייב מיסה. אז אמרנו, אם עבודה לא מתחללת, מאיפה נלקח פה החיוב מיסה? זה צריך להבין. אמרתי שיש פסוק, אבל צריך להגיד שהפסוק לא הולך על זה. אז באמת ראיתי בחובץ חיים, בליקוטי הלכויס, הגמרא היא בארכין, חובץ חיים נמצא במסכת סטומיד, וליקוטי הלוכת בסוף מסכת סטומית מדפי הספר דף ט"ו עמוד בייס בזבח תוידה, והוא אומר ככה אית מרבוסה דפסקה כאביי יש כאלה שפוסקים כמו אביי הבא, שמה אביי אומר שלוי באבוי דס לוי חייב מייסה הוא הרמב״ם וגם הרייבד לא השיג עליו בזה, גם הרייבד שותק על זה, שלוי של שסייע לחבר חייב מזה, זה הרייבד לא אומר מילה. מה שהרייבד חולק על הרמב״ם זה רק מה שהרמב״ם אומר שכהן שעשה אבוי דס לוי, הוא רק עובר בלא תעשה, אבל אין לו חיוב מזה, שם חולק הרייבד הוא אומר מה פתאום גם חייב מזה. אבל בלוי ולוי הוא מודה לרמב״ם. כי אם בדין האחר שבו איסו עניין, מאשמא לכוירו דסובה כבוסה, באיזה דין? בעבודת לוי, משורר ששיער. או שוער ששירר. בזה, וגם בספר החינוך בסימן ש"ט העתיק כהרמב״ם, כמו שראינו, שכהן שעובד עבודת לוי רק עובר בלאו, ולא חייב מי זה. ודע דה החינוך, קורא לזה החינוך המציא הלכה חדשה, דה החינוך עוד דובר חודש, בעניין זה שכוסב מן הדוימה שכהן שסייע במלאכס חווירוי, הכהן גם כן במיסו. זה אומר החינוך, שמן הדוימן נראה לו שכהן שעובד עבודת כהן אחרת, גם חייב מיסר. אומר על זה החופץ חיים, אולי אני הוזדייתי אינו דוימא כל כך. דהוסום בלוי מה וראשי האווויס מיוחודים, זה מסוגל יותר לשיר. וזה מסוגל בכוחו יותר להגפת דלתות. הוא אומר, בי שלומא, בלווים, בלווים, שזה היה, היה ראשי אבות, זה מסוגל לעשות אה, שירה, שירה בפה, שירה בכלי, זה מחלוקת בגמרא, על כל פנים הוא יודע לשורר, אבל אין לו כוח להגפת דלתות, וזה יותר חזק בהגפת דלתות. אז אפשר להבין שמשוירר ששיר, שיר חייב מזה, זה אני יכול להבין. אבל כהנים? כל אחד מיוחד לכל דובור, ולזה היה פייסות, היה פייס, גורל רק בסך הכל, מי יעשה את מה, בכהנים. בכל יום, היום זכה בהפייס לקבלה, ופעם אחרת יזכה לזריקה, היום הוא זכה בקבולה, ומחר באותו משמר הוא יזכה בזריקה, הוא כשר לזריקה, אבל זה הולך בפייס, אז פייס יכול לחייב מי זה? בגלל שקיבלתי בגוירו לעשות את זה, ונתתי לכהן אחר לעשות את זה, שלא היה בפייס. זה שחייב מיסה זה חידוש נוירו ואויום, אומר המחופץ חיים. ולא מסתבר שמי שאוי הוא הפייס שלו לקבולה, והוא לא עושה כן אלא זרק. היה לו פייס שקיבל גורל לקבולה, קבול קבולה סדם. והוא עשה זריקה. אז שהוא יהיה חייב מיסה בגלל זה? בגלל שהפייס נבל גורל על גורל? זה רק פריבילג שמגיע לו. אבל אם הוא ויתר לשני, למה שיהיה יהיה חייב מיסה על זה? הרי כהנים כולם רואים לכל עבוד זאת אומרת, אף דאוי... דאוי לו עשה מכל מקום, לא אם מסתברו דאחייב על זה מיסו בידי שמיים, ומניין לנו להמציא דובר חודש כזה בצורך אז חיים נשאר בצורך בסוף מסכת סטומי דף תסבוב הספר. אז חשבתי לומר כך, יש... גמרא בתמורה. כן. הייתי אומר כך, בדין של עבודת קורבנות, שהכוהנים עושים את העבודה בביס המקדוש, יש בעצם שתי הלכות בדבר, ואני תכף אוכיח את זה. מה שתי ההלכות? יש הלכה מצד הקורבן, הקורבן דורש שכהנים יטפלו בו. זה הגמרא בזבוחים ל"ב, הגמרא בברוכס ל"ד בייס, והקריבו בני אהרון הכוהנים מקבולה ואילך מצווה סקאונה. אז הקורבן דורש שחיתה קשר בזר, זה ידוע, כי שחיתה לאו אבוידה. אתם מבינים? שחיתה לאו אבוידה. אז שחיתה קשר בזר. יש בזה כמה טעמים, הטעם הראשון בגמרא שכתוב והקריבו בני אהרון שמקבלה ואילך מצוות כהונה, יש תוספות בזבוכים, בדף טז עמוד בייס, תוספות בזבוכים, דף טז עמוד בייס, כן, שתוספות אומרים שם דיבור מסחל הגו בדף י"ד עמוד ב, בזבוכים, בי"ד עמוד ב, בזבוכים, תו איש דו במס רגו, שחית אליו, אבוי דו פירש בקונטרס, מדאכשרו בו כל הפסולים, ואי אפשר לא ימרקן, יימרכן, דאכשר זר גופה מייתלו, פרק כמה דמנוח, אז מי הוא יש ליעש של פירושו, דקייבון דבשום מוקוים. לאי בוי כהן בשחיתה, לאו אבוידו. והרב לה... רבי ינקל מפורש, לאו אבוידו, לפי ששאוב בחולין ובקדשים, כן לאו מטעם אבוידו, ציבו עמוק ומשחיתו. זה הרב רב אורליאש שאומר שכן נוהגת בחולין, גם אם אני רוצה בשר חולי צריך לשחוט. השחיטה לא יכולה לחשב לאבוידו. יש לימוד מקבול ואילך מצזקירונו. דרך אגב, יש תוספות בחגיגה, דף טז עמוד בייס, שתוספות מחדשים, שהגמרא בזבוכים בייס, מחדשת שגם אישה כשרה בשחיתה. כך ירטיב בתוספות בחגיגה טז עמוד בייס. אומר בקיבאי גר שם בגיל נשס למטה, בעוני לא מצאתי גמרה כזאת. מה הוא מתכוון? תוספות אומרים גמרה, כי הגמרה פה בסבוכים ל"ב אומרת, שחטור... דה אין, כתוב כל הפסולים ששחטו שחיטתן כשרה, שהשחיטו כשרו בזורים ובנושים ובעבודים ובתמאים. אומרת אמרה שחטוהו דאי ודין לכתחיל אלוהי, ורמינו, ושוחט שחיתו בזרק שיירו, שהשחיתו כשירו בזורים ובנושם ובעבודים וטמאים, ואפילו בקוד שקודושים, או אינו אלא בכהנים, אמרז וכי מאין באת מכלל שנאמר, ועטו בונך ואיתו תשמרו אסקונוסום לכל דבר המזבח, יוכל אב בשחיתה, שמה שיצטרכו כהן, תמוד לומר, ושוחט אסבן אבוק לבן אשם, והקריבו, מקבולו ואילך מצווה סקיוני, על השחיתו בכל אז דרך אגב, רבי ואיגר, בחגיגי טז עמוד בית על התוספות שצוות אומרים שהגמרה בזבחים מרבה גם נשים, שואל באוני לא מצאתי את זה. אז אמרתי פעם בחידוש האישה, מה זה, הרי אותו גמרה שכתוב פה זה גמרה בברוכס ל"א, לגבי שמואל הנובי. אצל אלי הכהן חיפשו כהן, אז אמר שמואל, מה אתם מחפשים? שחיתו כשרו בזר. מאיפה המקור של הגמרא? והקריבו בניה אותו פסוק. אז למה תוספות בחגיגיה, שהוא בסדר מויד, או שולח לזבוכים? למה הוא לא מביא את הגמרא בברוכס? כי בכל הש"ס כולוי, צריך לדייק, כתוב בלושן מלמד על שחיתו שכשר בזר. הגמרא היחידה, פה בזבוחים ל"ב, כתוב מלמד ששחיתו כשרו בכל אודום. אודום זה גם כולל אישה. כשכתוב אודום, זה גם אישו בפנים, וזה כתוב באקדומו לספר פוני מאירס על בובקאמה. הוא לא מתרץ את התוספות, הוא רק מביא את הגמרא בזבוחים ואומר, מה שכתוב בכל אודום, זה כולל נשים. אז זה הכוונה של טייספס, שהלשון, יש דיוק שלא כתוב זר, כתוב אודום. לה... להגיד שאישה היא לא אודום? ודאי שהיא בכלל לא אודום. על כל פנים, היא בכלל לא אודום, אז ממילא זה דובור נפלו. אבל על כל פנים אני אומר ככה. <תקיע גרוע> מה אני יכול לעשות? הוא שואל ונשאר בצורך ראיון. בעוני לא מצאתי איפה מרבים נושים. אני אומר, תוספות דייקו את לושן לא הגמורש כתוב בכל אודום, ולא כתוב קשי או בזר כמו שכרגיל. אז לכן יש פה ראיה, וראיתי בפוני מאירס, בתשובס פוני מאירס, על בובי קאמה, בחלק החידוש עם המסכתו, זה יש שני חלקים. אז בחלק על בובי קאמה, בהקדומה הוא כותב מפורש, שמה שהגמרא אומרת בזבוכים ל"ב בכל אודום, כולל גם נושים, כי נושים בכלל אודום. אם כן, זה רק לרבחה דמילסי. עכשיו נחזור לענייננו. אז מצד הגמרות האלה יש דין שהקורבן, יש הלכה בקורבנוייז, שהקורבן דורש שכהן שכוה... יטפל בו, ולא זר. זה דין אחד. יש דין שני, שזה דין בגברא. שיש דין על הכהנים שהם יהיו אוי ודי הקורבנוייז. מצד הגברא, לא מצד הקורבן. אני מתכוון לומר בהסבר בעניין ככה. יש בריס קרוב בחידושי הגריז. אז בגלל זה רק רגע, רק רגע. ויש חידוש, קודם לפני נקדים פה הקדמה, תשמעו טוב. יש בחידושי הגריז על תמורה. בחידושי הגריז על קודשים, אז על החלק על מסכת תמורה. בדף ו' מדפי הספר, מי שרוצה לראות. אומר בריס קרוב. על הגמרא בהתחלת מורה. בהתחלת מורה יש גמרא שמה שיורש מימר, זה מחלוקת תנאים, רב יהודה ורב מאיר, וגם אם יורש סומך, האם יורש יכול להיות מימר? ירש קורבן מאביו, האם הוא מימר, אז יש, מנדאום אחד אומר יורש מימר ומי ירש סומך, כן. אומר אבריס קירוב, שמה, שמה שיורש סומך עושה סמיכה זה לא מצד שהוא בעל הבית על הקורבן הרי כתוב שהבעל הבית צריך לסמוך אז היות ואני ירשתי את הקורבן אני בעל הבית אני סומך לא הוא מביא גמרא ראייה מרבינו גרשם ראייתו של אבריסקי קירוב עם רבינו גרשם בארכין דף בייס עמוד אלף גם בהתחלת ארכין ושם רבינו גרשם כתוב ככה יוירש סוימך ומיימר אומר רבינו גרשום, אני קורא רבינו גרשום בארכין בייס עמוד א', יוירה סוימח ומימר שאם הקדיש אוביב זבח ומס, קוידם שסומך אולוב יוירה סוימח על קורבן אוביב. כתוב ברבינו גרשום, אמר רבי שמה? שאם האבא הקריב קורבן, אבל לא הספיק עוד לסמוך עליו ומת, אז היורש יורש את הקורבן, אז הוא סומך. אומר הבריסקרוב, מה שמע, מר בניו גרשום, שאם האבא כן שמח, אז הבן כבר לא צריך לסמוך. כי הוא אומר, רק אם האבא מת ולא הספיק לסמוך, אז הבן יורש. היורש סומך, אבל אם... אז אומר רבי הבריסקרוב, למה? כי הדין של... כי יש גמרא, הגמרא אומרת, לרבו יש כל בא לחוברין לסמיכה. זה גמרא בתמורי דף בייס עמוד א' גם כן. מה הפשט? שאם יש שלושה ארבעה שותפים בקורבן, כולם צריכים לסמוך. רש"י אומר בתמורה, בדף בייס עמוד א', אומר רש"י, <מח> כדאי לראות את הלושן ברש"י, רש"י אומר, לרבו אסקול באלחום, שאם נשתתפו בייסוי ג' על קורבן אחד, אם יש שלושה אנשים שותפים בקורבן אחד, קרינן הכל חד וחד קורבנוי, וכולם סומכים בוי. אז הוא אומר, מה יהיה הדין, אומר אבריסקירוב, אם יהיו חמישה יורשים, אז כולם צריכים לסמוך? אומר אבריסקירוב, לא. יש חילוק בין יורשים לשותפים. שותפים, הגמרא אומרת, לרבויס, יש פסוק שמרבים שכל בעלי חוברין, דהיינו שותפים בקאוברין, אז כל אחד צריך לסמוך. אבל יורשים, אם יש חמישה, מספיק שיורש אחד יסמוך. אומר הבריסקירוב, למה? בגלל שמה שיוירס סומך, אומר הבריסקירוב, זה לא מצד שהוא בעל הבית, זה רק חידוש. שמותר לו לסמוך, לקיים מצווה סמיכה, וזה לא ייקרא שהוא סומך על קורבן דה חברי, כי סוף כל סוף הוא ירש את הקורבן. אבל לא מצד שהוא בעל הבית. הראיה, אומר אבו נסקירוב, שהרי הרבינו גרשום אומר בערך עם דבי, שרק כשהאבא מת ולא סמך, אז הירש צריך לסמוך. אבל אם האבא כן סמך למשל, אז הירש כבר לא צריך לסמוך. לכאורה למה? אם זה מצד, מצד שהוא בעל הבית, האבא סמך, אבל הוא מת. עכשיו יש לה בקורבן, בעל הבית חדש. מי זה? זה היורש, הבן שירש, עד שקיים סמיכה. התירוץ הוא, זה הכל אם זה מצד בלבטיש, מצד שהוא בעל הבית, אז הוא צריך לסמוך. אבל הבן שהוא לא אומר לו, רק אם מת ולא יסומך. אז אומר רבי זקירוב, ביורש הדין הוא שאם יש כמה יורשים, מספיק שאחד יסמוך, אם האבא כמובן לא שמח אז יש שתי דינים פה, אם האבא סמך, מרבנו גאורשון בערך מוכח שהוא צריך לסמוך, ואם האבא לא שמח אז היורש כן סומך, אז אפילו יש חמישה יורשים, רק אחד סומך, ולא צריכים כולם לסמוך. מה שאין כי בבעלי חוברין, כל אחד מהבלבתים צריך לסמוך, כי שם זה מצד שהוא בעל הבית, וביורש זה רק התר לסמוך. כי... עכשיו, מה, מה ההלכה הזאתי? מה הוורדה? בזה. אז אמרתי, יש עוד בריסקירוב, וזה בריסקירוב לשיטוסי, וזה, וזה מסביר נפלא מאוד. יש גמרא בזבוכים. גמרא בזבוכים בדף וו עמוד א', הגמרא דנה שם יורש שממר או סומך למען דהומר שאומר שכן, רב מאיר, האם הוא קונר את הקורבן. הוא נהיה בעל בית על הקורבן. קניה או לא יקניה? אז כתוב בגמרא שם ככה. אומר לרב אסי לרב אשי ומינו אי בשלוימו כאן ילהו היינו דחד מיום מימר אם נאמר שיש כמה יורשים שירשו את הקורבן והוא קונה את הקורבן כמו בעל הבית אז אני מבין שאחד ממר אלא יאמרס לא יקן ילהו מימר אם אני אומר שהוא לא קונה איך הוא ממר, ואומר הבבוא רב, ואומר רבי יוחנן המקדיש מויסיף חוימש זה בעניין שמי שמקדיש והוא רוצה לבדות, אז, הוא, אז אם הוא בעל הבית הוא צריך להוסיף חומש מלבד הערך. המסקפר הוא יסת מורו, מי שמתכפר בקורבן הוא יסת מורו, והתוירם משלו על של חבר חווי רוטב ושנואי שלוי. אז הגמרא שואלת, מה הגמרא שואלת? אם זה דין במסקפר, ואתה אומר שהוא לא קונה, אז זה לא מכפר עליו, זה מכפר על אבא שלו, שכבר נפטר, אבא שלו הפריש י... קוב בהנחתת, היה צריך להביא, אז היורש מביא את זה. אבל זה כפורי על אביו, לא עליו. אז אם הוא לא מסקפר, מה פתאום הוא עושה, מה הוא עושה תמורה? אלא אם הוא עושה תמורה, סימן שהוא, שמה, שהוא בן הבית. אומרת אמרה לו, לא, מקבו אלוהים מקפרו, מקופי מקפרו. מה הפשט? הגמרא אומרת, יורש הוא לא בן הבית. אבל זה, הכפרה שלו היא לא ממש כפרה קבועה, אלא מלמעלה, מקופיה, מלמעלה. וזה מספיק כדי לתת לו את ההתר להיות מיימר, כך אומרת הגמרא. אז פה יש גם בריסקרוב בהתחלת זבוחים, בחידוש על זבוחים, והבריסקרוב אומר, למה הגמרא לא מביאה ראייה מיורס סוימך? מזה שאני רואה שיורס סומך, סימן שהוא הבעל הבית, כי אם לא, למה הגמרא צריכה להביא מיימר? אומר רבי זוהר, הגמרא לא הביאה, כיוון שמה שיורס סוימך אני חידשתי בתמורה, שזה לא מצד דין בעל הבית. זה, זה רשות, שזה לא נקרא קורבן של חברה, זה לא נקרא קורבן של מישהו אחר. אבל לא שהוא בעל הבית, והראייה מרבנו גרשון. ולכן אם יש חמישה יורשים, אז רק אחד צעד הרשת. ולכן הגמרא לא מביאה, וככה אומר רבי זוהר. אז הבריס קירוב וזה בזבוכים, הולך יחד עם הבריס קירוב בתמורה. עכשיו רבו יסי, אז אני רוצה לומר ככה, אז עבורתו, מה, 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 מה יוצא מפה לכא שזה שני הדינים בקורבן, זה לא סתירה, אני אומר ככה, מצד הגברי יש דין סמיכה, ומצד הקורבן, הקורבן, הקורבן טעון סמיכה, בקורבן שצריך סמיכה, אז הקורבן מבקש שיעשו עליו סמיכה וסומח בכל כוי חוי. עכשיו יש דין, תוספות ביבמות, בדף קא עמוד ב, מביאים גמרא במנוכס צדיק ג' ששליח לא יכול לסמוך. וסומח אסיודוי ולא ישלוחוי. יש שם תוספות חשוב ביבוא מסקופלמ"ם בייז, שידוע הרי שמצוות שבגופו לא מועיל שליחות, זה התשע שריד בקידוש עין דף מ"ם בייז, כידוע, מה שיש על זה על קצוי בש"ם בייז וכולי וכולי, מפורסום. מצוות שבגופו, אתה לא יכול להניח תפילין בשבילי. אתה לא יכול, אתה יכול לתקוע שופר בשבילי כי המצווה היא שמיעה וגם בשבילך זה שמיעה אבל להניח תפילין, אז מחדש הקצות מה הפשט בת יש שאם אני שולח מישהו להניח תפילין אז בעצם אני הנחתי את התפילין כי השלוח הוא כמו איסוי אבל על היד שלו ואני צריך להניח תפילין על היד שלי אז זה לא מספיק, לך מצווה שבגופו אבל תוספות ביבמות מחדשים שאפילו בדברים שזה לא בגופו כמו סמיכה למה שלא יועיל? יש גזירה סקוסוב, לגבי אגלרופו, המדידה צריכה להיות הם ולא ישלוכם. הבדין צריך למדוד, הם לא יכולים לשלוח שליח. יש שם תוספות, יש שם גיל נשה שמביא איזה משנה מלך שתוספות לא מביאים, עוד, עוד מקום. כמה, אחד הדברים הם שבסמיכה לא מואיש ליכס, וזה הגמרא במנוכס. ג', מל. זה מצד הגברי, מצד הקורבן אפילו שליח יכול לסמוך מה שקורבן טעון סמיכה עיקר שיהיה עליו סמיכה מה אכפת לי מצד שוכנין וגומרי שזה מצד הגברי אין אז אני אומר ביוירש, יוירש סוימר מחדש אבריס קירוב שזה לא מצד הבעל הבית זה הכל מצד הגברי שבוי אבל מצד החפצה שבוי שהקורבן טעון סמיכה אז יכול להיות שמה שסמיכה אחת מספקת זה לא סתירה דהיינו כשיש ויש... אני רואה הרי שכל בעלי חוברין סומכים, מה פירוש? אם יש כמה שוטפים, אז כולם צריכים לסמוך. מצד מה? מצד הקורבן? מצד הקורבן, הקורבן? עשו סמיכה אחת מספיק, אבל מצד הגברי צריך סמיכה. אז כל הבעלבתים צריכים לסמוך. אבל היות וביואירש יתחדש שאין דין בעל הבית, הראייה מרבינו גרשם, אז שם באמת יספיק אם יורש אחד סומך, כי שם בדין של סוימח חידש הבריז קירוב, שכל החידוש של הסמיכה זה מצד שהקורבן טעון סמיכה, והראייה שאם האבא לא סמך אז פה רואים בא לידי ביטוי מה שאמרנו שיש שני דינים יש שני דינים בכל עבודת הקורבנות של כהנים מעניין רק לציין שהספסמס לא לומד ככה איפה הספסמס? הספסמס במנוחס, בדף צדיק ג' חשוב לדעת אומר הספסמס במנוחס אני קורא כתוב במשנה הכל סומכים אומר אספסמס, בטויסס הביאו מגמרא דה ארכין לאתויה יוירש, מה זה הקול סומכין? הגמרא אומרת שזה, גמרא מאירכין, ותוספות שם במנוחס מזכירים, לרבות יורש, שגם יורש סומך. וטמאו, כולם שואלים על תוספות, מה צריכים את ההקול סומכין לרבוס יוירש? דיוירש בהד יתני אלה יוירש סומך, כתוב מפורש במשנה שיורש סומך, אז מה זה מונח בריבוי של הקויל? הרי כתוב במשנה יורש סומך, אז מה אתה צריך להגיד פעם הקויל? ואפשר לא יימר, אומר אספס אמס. דהנה יש לעיין ביורשים בשותפס. בייס אוי גימל אחים. אי כולון סומכים. דלעיל ילפינן סמיכה ביורש משום דמיימר בשותפים. הגמרא אומרת שבתמורה אין בשותפים, כי כל הפרשה נאמרה בלושן יוכים. והוי ותמורתו קודש. לא יחליפנו, ולא ימירנו, הכל בלושן יוכית, אז בשוטים אין דין תמורה. אבל בסמיכה יש. השאלה אם צריכים כל האחים לסמוך. אמרנו שהבריס, שלכאורה הדין הוא, זה הבריס כי רוב אומר שלא, רק בבעלי חוברים, פשוט, אבל בסמיכה, בבעלי, כי זה לא מצד בעל הבית. אם כן, יש לומר, דאין יורשים שותפים סומכים. מי הוא יש לומר, דתל יהיה בדון מינהו מינו. ולמאן דאומר דון מינו, והוא כבעשרה, לומדים את זה מהדין, אבל משאירים את זה במקומו. החינמי, כיוון דין סמיכה, בכל החוברין, בשותפים. לכן, כדמרבינן יוירש, שוב הוא כבעשרה, דאפילו הרבה יורשים סומכים. ויש לומר דזה מרבה הכל סומכים. המשנה שאומר, יוירש סוי מחזיק שהוא יחיד. הכל סומכים שאם יש חמישה יורשים שכולם יסמכו זה לא יקבע בריס אבל זה עוד לא נורא זה מחלוקת האם יש לי חמישה יורשים? האם כולם צריכים לסמוך? אז אנחנו אמרנו זה מצד הקורבן מצד הקורבן מספיק שיש מיכה אחת מצד הגברי אולי כן אבל היות וביועירי זה לא מידת בעל הבית אז זה לא כמו שותפים בשותפים יש שני דינים גם הגברי אז כולם סומכים אבל ביועירי זה רק מצד הקורבן שזה תובע, ואם הראייה מרבינו גרבשם, עכשיו תשמע את הספסמס השני, עוד יש לו אימר, דלתויה יוירש, דהוכו, מה זה מרבה לי יוירש? אה תלתויה, דאפילו כבר סומח או אב, ואחר כך מס, או היוירש אסעימוי, אף גב דה קורבן לוי הוי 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 וכי בקורבן נשים לא צריך סמיכה, הוא ירש את אמא שלו. מכל מקום, את תודו יורשון, נע זה שלוי וחייב לסמוך. זה נגד רבנו גרשון. זה נגד רבינו גיאושם, רבינו גיאושם אומר, מה פרושי יורש סוימך, שאם האב מת ולא הספיק לסמוך, אז, אז הבן יורש סומך, משמע אם האב כן סמך, אז לא, זה הראייה של הבריס קירוב, שיורש זה לא מצד בעל הבית, פה בספסמס כתוב שני דינים, א' שאם יש כמה יורשים כולם, כמו בשותפים, אז הפשט הוא שיורש הוא כן מדין בעל הבית, וב׳ אומר אבריסקירוב, שאם האבא כן שמח, והיורש ירש, או שהוא ירש קורבן של אמא שלו, שקורבן נושים אין סמיך, אבל כיוון שהוא עכשיו בעל הבית חדש, אז הוא כן צריך לסמוך. וגם אם האבא שמח. עכשיו אני שואל, אם זה מצד הקורבן, כבר שמחו על הקורבן, אלא מה מצד הבעל הבית? אז הסמס מחדש שמסמיך זה כמו הדין הכללי בקורבנו, שיש גם דין גברי וגם דין חפצה, גם מצד הקורבן וגם מצד האויבד. אז לכן הוא טוען שגם אם האבא שמח היורש, הוא בעל בית חדש, אז הוא צריך לסמוך. ולכן אם יש כמה יורשים הוא צריך לסמוך. הרב ריסקרוב לא לומד ככה, וגם ברבינו גרשון כתוב אחרת. כי רבי רשון קודם שרק אם האבא מת ולא שמח, אז ירסו היורסויימר. אבל אם הוא כן שמח, לא צריך לסמוך. על כל פנים, מכל הפלפול הזה למדנו שיש בו שני דינים מהדין של קורבונויז. אינני יודע, אני קורא מה שכתוב בשפה סמס. אני רק, אני בא לעורר. שיש פה מחלוקת הבריסקרוב ואספסמס, וגם מצד שני, יש פה באספסמס וורט השני שלו נגד רבי גרשון, נגד המשמעות של רבי גרשון, מה שהבריסקרוב מוכיח מרבנו גרשון. רק היסוד שהבריסקרוב מוכיח מרבנו גרשון, מה הוא הוכיח? שהדין של סמיכה ביואירס זה לא מצד הבלבטיות שלו, <coughs> ובזה הוא יישב גם בגמרא בזבוכים דבוב, למה היא לא מביאה ראיה מדין של סוימך, של יואירס סוימך, כי שם זה לא מצד בעל הבית, לא נוגע למסקאפר. ומצד שני, יש פה מחלוקת, הפריסקי רו... הספסם הזה, כתוב שלא הכיר הרבה ניגר שם, לא ראה את המשמעות הזה. זה קורבן פסח שצריכים עשר מילואים, לא צריך עשר, יכול להיות חבורה של חמש, חבורה של חמש. מה? כולם צריכים לשמוך? אז זה תלוי, אם אני אומר שהדין של סמיכה הוא מצד... שותפים, כולם יודעים ש... אז אם יש כמה שותפים, כן, כי זה ראינו, רבו אסכולי בעלי שיהיה סמיכה, זה כתוב בגמרא. כן. יש לי עוד ראייה לזה, שיש תוספות בתמורה, כי הגמרא אומרת בריש תמורה, בריש תמורה אומרת הגמרא, שגוי, קורבן של גוי אין סמיכה. כתוב קורבנוי ולא של, של עכום. שואל תוספות, כתוב קורבנוי ולא יקורבנוי בית כחובים. שואל תוספות, ואם תאמר... ואם תאמר, למה אי צטריך קורבנוי להאחי ענף כשפר בני ישראל סומכים ואין האיב את קרחובים סומכים? יש לי דרש, בני ישראל ולא יעקום. מה צריך קורבנוי ולא קורבנוי שלנו? מה צריכים שתי פסוקים? אומר תוספות ויש לא יימר דאי צטריך דמאו דתימה אין האיב את קרחובים עצמו יסוי מחל קורבנוי מיהו הכוהנים סומכים עליהם? משום מה אי צטריך קורבנוי לא יימר שאין בקורבנוי ואת קרחובים סמיכי כלל. תוספות אומרים בסמיכה הייתי אומר שבקורבן של גוי הוא לא יסמוך, אבל הכהן שיסמוך כי הקורבן שלו צריך סמיכה פשט הוא זה כתוב בתוספות, אז כמובן שמלנה הדרש השני, קורבן הוא שהקורבן שיה... אקו מופקע לגמרי מסמיכה, הקורבן צריכים פסוק שני בשביל זה מה יהיה הווה מיניה? שהגוי שהקו... לא יסמוך, כמו שמותר לו להביא קורבן לא יסמוך, יש אלא הכהן יעשה את זה, מאיזה דין? יש בזה, אני מעריך, כתבתי בחידושים שלי בזבוחים דין של מייבי קורבונס. שמול רוזובסקי אומר את זה בקידושין סימן י"ד, קידושי הגרש על קידושין סימן י"ד באריכס, גם רב חיים בריסקיר מדבר על זה בזבוחים, אבל זו סוגיה אחרת. אבל איך שלא יהיה כתוב בתוספות פה, שהיה הווה מיניה לומר שעל קורבן של גוי הוא לא יסמוך, אבל כהן כן יסמוך, מצד מה שיסמוך? קורבן. המדין קורבן? אז כמה השמאלן שגם מזה זה מופקע, אז רואים שיש תהי הלוכס. לתוספות הזאת. אם הדברים נכונים, כמו שהסברנו עד עכשיו, עכשיו מובן לי, לפי זה מובן לי ככה. יש עוד מכס חינוך שכדאי לדעת אותו, יש מכס חינוך במצווה במצווה קט"ז, הוא שואל סתירה ברמב״ם, והוא אומר שלא ראה מי שעומד על זה. אני רוצה ליישב את זה, וגם ניישב, נגיע ליישוב להבין מה שדיברנו, אבוידס לייבי ואבוידס כהן, נגיע למה שהתחלנו. בקט"ז אומר המלחס חינוך, הנה, הוא אומר ככה, הבלילה והיציקה, שבמנחות עושים בלילה, צריכים לערבב את השמן עם הסולת, והיציקה, שיוצקים את השמן. כשירים בזר, זה כשר גם בזר. אף לכתחילה, עין מנוכוס יא בסוגי דתמא דרבנו דכתיב ויוצק והביאו אל בני הארוין מקמיצו ואילך מצווה סקיונה. כמו שבקורבנויס מקבולו ואילך מצווה סקיונה, במנוכוס מקמיצו ואילך. אבל עד הקמיצס זה העבודה של בלילה ויציקה, כאשר בזר. לימד על יציקי או בלילו של בזר, והוא הדין לכל הפסולים לעבודו. ונראה מילות שנה שעש, דאף לכתחילה כאשר בזער, כמו שחיתו, כמו שחיתה שקשירה בזר, אז ככה במנחות בלילה ויציקה כאשר לכתחילה בזר, מילות שנה שעש. דמיקבולה ואילך מצווה סקיוני, ושחיתו כאשר בזר, אף לכתחילה. אך ברמב״ם, פרק יא מהילכוס פסולה מוקדוש עם הלוך או חוז, הרמב״ם, בהילכוס פסולה מוקדוש עם פרק יא הלוך חוז, כתב, וזה לשוינוי, כל המנוח שיצק וכולי, או שבללן הזר, קשיר מבואו דדף כדעבד, הוא לא כותב שלכתחילה יעשו, אם עשו אז כשר, משמע בדעבד. ובפרק א', מלכוס הנ"ל גבי שחיתא כתב בפירוש דזר שוחט לכתחילה, וכאן כוסף דקשרוס פה כתוב זה רק כושר, משמע בדעבד. ובפרק א' זה נקודה שהוא כותב שזר שוחט לכתחילה, אז אחרת משחיתה, ככה משמע. ולכאורה אומר המחסכינוך, אני חושב שזה כשר לכתחילה, כמו שחיתה, מה אכפת לי? <laughs> ולכתחילה צורך כהונה, איפה? בבלילו ויציקו, הן אמס. דלושנה מישנה כן הוא ולא יוצא, כשירו, מוקמיניה דלו יוצא, כהן אלעזר, נראה דווקא בדעבד, אך אין ראיה מישנה נוקת הר בדבורים לא בלל וכולי, וכן הוא מצווה לכתחילה אין שום, ונוקת לושין לא דעבד אגב אלו, כמוי בזבוכים, כל הפסולים ששוקטו, שנוקת אגב תומא במוקדושין, אם... זה רק בדעבד, אז הוא כותב את הלשון דעבד, אבל למה זה בשחיתא זה כושר לכתחילה. אבל הרמב״ם היה לו לפרש, דאף לכתחילה, וכאן בסדר העשייה, נראה גם כן, מדברא הרמב״ם אבה לא חי"ב, מאזכיר כהן כלל, עד אחר היציקו, דמויליכו לכהן להגושו, אין בדבור, ועל כל פנים כושר דבר הכל, בזר אז עד כאן הוא אומר המכנסים ככה, לעניות דעתי זה קשר לכתחילה, אבל ברמב״ם משמע רק בדייבד, איפה הרמב״ם? פרק י"א, הלוכו, זין מפסולי המוקדושים. עכשיו הוא מביא רמב״ם אחר, וראיתי ברמב״ם פרק ט' מהלכו ביאסמיקדוש, פרק ט' ביאסמיקדוש, הלוכו, היי, זה לשוינוי, אבל היוצק והבוילל, אף על פי שנפסלו, והרי מוזור ולא יכה מכל מקום. אינו חייב מיסו דאינו אבוי דותמו, כי יש אחרי העבודה עוד, אין שום. בדבריו תמוהים. איך פוסל ביוצק ובולל לעבודה וסותר לדבריו בפרקים בזמן המוקדושים ולדבורוב שכאן סותרים דברי הש"ס ולכתחילה כרבונון וגם מה שקוסף דאיבר בלאב אלוהי כי לדעתי אינו אבוי דא כלל וקשירו לכתחילו בזר ולא כשנא שס דפטס יציקו בלילה כאונה אלוהי בויה אין שום בדברי רבי יוחנן וראשלוקי שנראה להד ידף לכתחילה אין צורך כאונה ודברי הרמב״ם פרק טס מביאסמיקדוש תמוהים מה שפוסל יציקה ובלילה בזר ות המכנס חינוך שואל פה סתירה בדברי הרמב״ם מהירוס ביאס מיקדוש ופסול המוקדושים. פה פרק י"א, פה פרק טס, פה הלוך ה"ז, פה הלוך ה"א. שמה? שבביאס מיקדוש אומר הרמב״ם שאם הוא עושה זר, אז הוא לוקה. הוא לא חייב מיסיה, אבל לוקה. ו... מה למה לוקה? זה קשה לכתחילה. אתה... אמנם הרמב״ם כותב בדייבד, אבל... אבל... מה פתאום שיהיה מלכס? ועל כל פנים, אז נשאר בצורך ראיון. אומר לפי דברינו... שבקורבונס, בעבודת הקורבונס, יש דין בגבר ויש דין שהקורבן טעון את העבודה, אז מעניין לא שמהרמב״ם, מי שיסתכל בפנים ויראה איפה שהרמב״ם כותב את הדין הזה, שאם בלה לא יצק, אז מצד הגבר״א, אומר הרמב״ם, צריך שיהיה לכתחיל לכהן. אם לא היה כהן זה כושר, ואם עשה את זה זר, אז הוא לוקה, אבל כושר זה כושר, אין לחיוב מזה. אין חיוב מסי, מצד הגברי. אבל אביל חויס, פסול המוקדושים, שהוא כותב שזה כשר, שם הוא לא כותב בלל או יצק, אלא הבלילה והיציקה, דהיינו מדבר על הפעולה עצמה מצד החפצה של העבודה. ולכן אני אומר, שני דינים יכול להיות. מצד הגברה צריכים להתחיל לכהן. ואם עשה את זה זר, אז יש אולי מלכס, כמו שאומר הרמב״ם, אבל אין חיוב מזה. אבל מצד האבוידו של הקורבן, שטעון, המנחה טעונה, אז זה כושר. לכן שם כתוב על הגברה, בלל או יצק, ושם כתוב בלילו ויציקו. ממני זה שתי הדינים. אז אני אומר, הוא הדין בענייננו, כהן שעבד, אחיד, אח, אחינו חידש, אחינו בשם פטס אמרנו שכהן שעבד בעבודתו של כהן אחר, יהיה גם חיוב מזה. אמרתי, אבל עבודה לא מתחללת, נכון. גם לוי ששוער אומר, המחסכים לו לא מתחללת, חיוב מזה יש. כי הם מצד הגברי... העבודה לא מתחללת, מה שהקורבן טוען שצריך לעשות את העבודה, מה שצריכים לעשות בבריס המקדוש, למשל הבריס קירוב אומר בחידושה, ועל הטויר אני זוכר, זה עוד בריס קירוב, על הטוירו, פה בפרש במדבור, הפסוק האחרון בפרש שכתוב אצל לוי, כשהחובץ חיים שואל על, ה על, ה על, ה על החינוך, שהוא חידש חידוש גודל שכהן בעבודת כהן, גם יהיה חידוש, מי זה, מה פתאום, למה? אז הבריס קירוב גם מדבר על זה, והוא מביא את הפסוק האחרון בפרש שכתוב, וזוהי שעשו להם, איש איש, בלוי מדברים, איש איש על אבוידוסוי ואל מסוי. אז פשוט כל אחד בעבודתו או מסעו. אז יש לך, אז לכן משוי ראשי שיר, אתה עשית עבודה אחרת, אז אתה חייב מי זה. העבודה לא מתחללת, אני אומר למה. מצד הגברי, צריך שאתה תעשה את העבודה שלך, כן? וגם בכהונו. שואל החובץ חיים והבריסקי קירוב, למה? מה יש? הם קשורים לכל עבודות, נכון. ברגע שנפל עליך פייס, אז מצד הגברי אתה צריך לעשות את זה. אז עשה את זה כהן אחר, אז מצד הגברי יש דין של חיוב מי זה? יכול להיות, מצד הקורבן עבודה לא מתחללת, גם בלוי שמשויר לשיש עיר העבודה לא מתחללת, כי כמו שאמרנו שיש בעבודת הקורבנות, בעבודת המגדש של לוויים וכוהנים, יש שתי חלקים של העבודה, יש לי בזה היחוד גדולה, אבל זה הראיות שהבאתי עד עכשיו, שמה יש גבר'ה שצריך לעשות את העבודה, הכהנים עליהם מותר לעשות את עבודה, על הלוויים מותר את עבודתם לעשות, ומצד שני הקורבן דורש שכהן יעשה את זה. העבודה הזאת היא דורשת שלוי יעשה אותה, זה מצד החפצה של העבודו. לכן מובן גם הרמב״ם בבלילו ויציקו, שפעם הוא כותב שיש מלכס עם זר עשה, ופעם הוא מכשיר. מכשיר כן, זה לא מחלל, ומצד אגב, הוא רצה לעשות כוהן. הוא הדין, כהן שעובד בעבודו של כהן אחר, יכול החינוך לחדש הדו שחייב מיסלע כי מצד הגברה הוא לא עשה את עבודתו מה שעליו נפל הפייס, כן? אבל מצד החפצה של העבודה, שם ודאי שהעבודה לא מתחללת אם כהן אחר עשה את זה, מה פתאום? זה לא כמו שליוי עושה עבודת כהן. לוי שעושה עבודת כהן מקבולה ואילך מצווה סקיהונו או מקמיצו ואילך, יבוא לוי יעשה את זה, הוא מחלל את העבודה עצמו מחדש אז צריכים לראות אם יש מספיק בכלי דם, אז יעשה כהן קבול לחדושו ויקיים זריקה. יעשה לוי זריקה, אז ודאי שהעבודה מתחללת. שם זה לא רק חיוב מיסי, זה גם עבודת המסחללת, כי מצד שני הדינים. אבל בלוי ולוי, וכהן וכהן, שהכינו מחדש, יתחדש הדין הזה שאמרנו, שיש דין מגברו ויש דין בחפצה. אז העבודה לא מתחללת, ועם כל זה צריכים דווקא כהן שיעשה. אם עשה כהן אחר, או לוי אחר, חייב מיסי. והרייבד שלומד שגם לוי כהן שעשה עבודת לוי חיוב מיסר זה גם מצד הגברי אבל לא שהעבודה מתחללת, עבודה לא תתחלל למה הרמב״ם לא אומר? מה? כי הרמב״ם אומר שכהן יותר גבוה מלוי אז הוא לא חייב ליה אפילו מיסר לא מספיק לה, בסדר זה תגובה מחלקת זה סובר החינוך גם כמוהו גם הרייבד לומד כמוהו וגם החינוך רק חולק הרייבד רק חולק ב... לוי שעשה אבוידס, כהן שעשה אבוידס לוי, שם אומר הרמב״ם יש לאיזה זה, והרייבט אומר שיש חיוב מי זה. אז הם חלוקים בעצם הדין הזה גם כן. על כל פנים, הרווחנו פשט להבין את הרייבט, שיש כן חיוב מי זה ואם כל זה עבודה לא מתחללת, כי זה שני דינים, מצד הקורבן ומצד הגברה. אז יכול להיות שמצד הגברה יש הקפדה שדווקא הכהן הזה יעשה את עבודתו שעליו היה הפייס, דווקא כאן יש עבודה שהוא יעשה את זה ולא זר, אבל העבודה לא מתחללת. אז חיוב מיסל לא נוגע לחיוב לעבודו, כי זה שני דין נפרדים, כמו שדיברנו, כמו שהוכחנו לגבי סמיכר ביוירש. אנחנו אוכזים בפרשס במדבור, אז רציתי לומר שתי דברים באגודק קצת. נחזיר לפני קבולה סטוירה, יש מדרש בבראשיס. המדרש אומר בבראשיס, עומר רפסימן, היי פאום עם כסיף כאן אוירו, חמישה פעמים כתוב בתורה ויהי אויר. ויאמר אלוהיקים יהי אויר, ויהי אויר, ויאבדל אלוהיקים בין האור ובין החוישך, ויאמר אלוהיקים מסעור כי תויר, ויקרא לאויר יויר. אז יש חמישה פעמים אור, כנגד מה זה? זה כנגד חמישו חום שטוירו. אומר המדרש. ויאמר אלוהיקים יהי אויר, כנגד ספר בראשי, שבו היא הקדוש ברוך הוא ובו מוי, אז כנגד זה נאמר האור הראשון, הקדוש ברא את העולם הזה. ויהי אוהר כנגד ספר ואלה שמו איס, שבו יוצאו ישראל מאפי לא לאוהר יצאו ממצרים, אז ויהי אוהר. כנגד מה שכתוב, וירא אלוקים עשה אוהר כי טוב, כנגד ספר ויקרו, שהוא מולה הלוכוס רבויס, יש בו הרבה הלכות, אז וירא אלוקים את האור כי טוב. כי לקח תו אם נוסעתי לכם, זה התוירו. ויבדל אלוהיקים בין האויר ובין החוישך זה כנגד ספר במדבור שהוא מבדיל בין יויצא מצרים לבו יהוא שמעתם רבו ישראל? מה כתוב פה? שויבדל אלוהיקים בין האויר ובין החוישך זה ספר במדבור שפה מגיעה הבדלה בין יויצא מצרים לאלה שבאו לארץ ויקרא אלוקים לאור יום, זה כנגד ספר דבורים, משנה תוירו שהוא מולה הלוך איסראבס, כמו שאומר בויקרא, זה המדרש בברישיס. מה הפשט שויבדל אלוקים בין האור ובין החושך. כיוון שהבדיל בין יויצא מצרים לבואי האורץ. משמע כאילו ש שיועצא מצרים זה אור, ויבדל אלוקים בין האור ובין החוישך. אז יועצא מצרים זה אור, ובואי האורץ נקרא עם חוישך. למה? אומר רב צודק הכהן מלובלין בפרי צדיק בספר בריישיס או איזבייס אומר רב צודק, כדאי לדעת הוא אומר ככה דוב רוניף הוא מביא את המדרש והיה אוהר כנגד כן? ויאבדל אל הקים בן האור בן החוישך כנגד סמך במדבור שהוא מבדיל בין יועץ לבוי או אורץ, היינו דויר מדבור הם נפשות של תירש שבכתב זה סמך ריבו אייזיז יש <גש> בתוירו, כמו שידוע, ישראל יש <גש> עם ריבו אייזיז לתוירו, כידוע, כן? הרי זה בעצם ידוע מרב סדיה גויין, שרב סדיה גויין חלם פעם חלום, ובחלום הוא ראה שישראל זה יש שישים ריבו אייזיז לישראל, לתוירו, וכשהוא התעורר אז הוא אמר שאין אפילו שלוש מאות אלף, איך יכול להיות? וחלום של אבסדיה גויין זה דבר חשוב. אז יש פני ישוע על זה, בקידוש עם דף מ', שמדבר על זה איך יש סמך ריבוי זה. הוא אומר שיש, עם התרגום, יש תשובה בחסם סויפר על זה. בסוף חולין, בחידוש עם הסוף חולין, יש שני תשובות מודפסות שלא מודפסות בתשובות, שם אבסדיה גויין מדבר איך החשבון. אבל יש וורד נפלאו, שאבסדיה גויין הרי היה אומר שיש צירופי אותיות. כל אות למד, הם בעצם שלוש אותיות. למעלה זה י' ול' אחר כך באמצע זה כף, ואחר כך הלמד. יוצא שבכל למד יש שלוש אותיות. אז אם מצרפים את כל הלמדים בתורה, מגיעים ל-600 אלף, ל לשישים ריב. ככה תירץ רבסדיה גויין. יש וורד של החוות דעת של הבעל נתיבות המשפט, שאיפה זה מובא? זה מובא בתשובות מרשם. בחלק ב', בדף ח' עמוד א', שיש לו הספד על אימא שלו, בתשובות המרשם מברז'ן, גאון ההוראה. בחלק בייס בדף חס, ויש לו הספד על אימו, שם בחלק בייס אני מדגיש, ושם הוא אומר שמעתי מחווס דאס וורט ניפלו, שמה הוא שומע? שאיך יש איש עם ריבוי, הרי אין אפילו 300 אלף, הוא אמר, שכ... מה זה העניין שיש סמך ריבוי סיוס לטוירו? שכל יהודי שורש נשמתו זה כנגד אות אחת שבתורה. אז הוא אומר, יש הלכה בשולחן אורוך, בסימן רישא אינבוב בירודיה, שבכל ספר תורה צריכים לשיר מהקלף למעלה שתי אצבעות, למטה שלוש אצבעות, בין פרשו לפרשו, זה דינים, זה לא הפקר שכל אפשר לעשות הפסק, יש כזה דינים כמה. מה זה? אז הוא אומר, יש אנשים שקשורים לאותיות של התורה, ויש אנשים ששורש נשמתם קשור לכל הפחות למקום הריק שבתורה, איפה שהיה אפשר למלות אותיות. אז הוא אומר, זה הפשט בפסוק, דובו ניפלא אומר חבר דעש, כתוב בתורה, כי לא ידובו ריק הוא מכם, כי הוא חייכם. מה זה כי לא יודע? אל תחשוב שמקום הריק בקלף, זה... זה כלום, זה אפס, זה לא חשוב. כי לא ידובו ריק, כי הוא חייכם. זה שורש נשמתכם קשורה לאותיות. דיין, הייתי אומר שיש אלה שתורתם אומנתם באמת, שמוסרים את נפשם על הטירו, הם באמת קשורים לאותיות התורה. אבל יש כאלה שלכל הפחות למקום הרקב, אפשר להכניס עוד אותיות ולהגיע לסמך ריבוי. כך אומר חב"י זה כתוב בתשובה זמן שם. אומר רב צודק, יויצי מצרים הם נמשלים לאור. למה? כי זה תירו שבכתב, זה קיבלו ממוישה רבינו. מוישה רבינו זה אספקלריה מאירה, חינם מדברת מתוך גרונו. אז הם קיבלו את התירו בממד הר סיני, הרי מוישה אמר להם, בוציאה אחו אשם, אז זה תעבדו נס אלוהי על לאור הזה. כל המטרה של יין מציאת מצרים היה קבול עשה תראה. ומה קיבלו את התראה שבכתב עשה דיברוס, וזה קיבלו ממוישה רבינו, שזה אספקלריה מאיר, אז זה יועץ מצרים זה אור. אבל אלה שבאו לארץ הם תלמידים של יהושע זה תלמוד בבלי, זה יותר שבעל בעל פה. הגמרא בסנדרין ד' במחשק עם הושיבני זה תלמוד בבלי, אומרת הגמרא. כילדי עיון והמילז בתור מוצאים את המיץ, אבל אחרת זה לא ככה, זה דברים שזה זה, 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 זה צריכים ללמוד, זה לא, לא זה כמו תרש בכתב, וזה כבר יהושע, אומר הרב צודק, ובאי הארץ הם הנפשות יותר שבעל פה, כמו שכתוב בזוהר הקודש, דמוסרו ליהושע, היינו תרש שבעל, שבעל פה, יותר שבעל פה מסר לכהנים לבני נבי, ועל זה אמרו בו בסרי פני יהושע כפני לבונו, ופני מוישה כפני חמו, למה? כי חמו נותנת את האור, זה אספקלר ים עיר, זה אז מה כתוב והוא ממשיך את הגמרא בסנהדרין, מחשקים משיבני זה תלמוד בבלי, הוא מביא את התנחומו בפרשס נויח שהתנחומו אומר על הפסוק בישייה, כתוב, העם ההולכים בחוישך ראו אור גודל, אומר המדרש תנחומי, שגונזה הקדוש ברוך הוא לעמלי תורה שבעל פה, שהאיר להם את האיסור והתר, את התומע ואת התואר על די תורה שבעל פה, אבל זה נקרא העם ההולכים בחושך ראו אור גודל על ידי תראה שבעל פה. אז מה כתוב ברב צודק? רב צודק אומר לנו שויבדל אלוהיקים בין האויר ובין החוישר, אומרים חז"ל במדרס, זה בין יויצא מצרים לבואי אורץ. מה זה אור? מה זה חושך פה? כן, זה ספר במדבור. כי פה הגיעו ההבדלה בין יויצא מצרים שקיבלו תראה שבכתב ממוישה רבינו בספרה המהירו, לבין בואי אורץ. תראה בעל פה. איך עושה אז אמרתי ככה, כתוב בגמרא בסוף מגילה בדף ל"א, זה נמצא בשולחן עורוך, שקוראים בהר בחוקויסאי לפני שבועס תמיד, קראנו השבת. אז בא, וכמו שקוראים פרשס כיסובוי, לפני ראש השונה, למה תכלה שנה וקלילותיה? שם יש קללות בכיתובה ובחוקויסא יש קלולס. אומרים תוספות במגילה דף ל"א בבית, שלכן תקנו פרשס במדבור. בין בהר בחוקו ישאי לשבועז, כי רגיל במדבר תמיד לפני שבועז, וזה משולחן אור, למה? כדי שיהיה הפסק בין הקללות לשבועז, שזה גם ראש השונה לאילון, כמו שאומרה, אומרת, זה ראש השונה לאילון, פירוש אילון, זה בעצם הילדים, חינוך הילדים, פירות האילן, כאדם עץ הסודה. <coughs> אז מה כתוב פה? ויבדל אלוהיקים בין האור ובין החוישך, זה ספר במדבר, אומר, חזר. בר רב צודק אומר למה? זה ההבדל בין תרש וכתב תרש בעל פה וזה ההבדל, זה אור, זה חושך, כמו שהסברנו, זה מוישה זה יהושע, זה פני חמו, זה פני לבונו, זה במחשכים מושיב אני. פרש במדבור, הולכים לשבועס, אז מגיעים לאבדולה, אי לכוס אבדולה, אז אמרתי, מה זה, מה זה כל כך חשוב, אי לכוס אבדולה, על אבדיל ולא יכול אמרתי פעם בהזדמנות, ש... שלהבדיל בין טמא לטהור יכול כמעט כל בן אדם. יש חוכמה, בינה ודעת. חוכמה זה תיאור שבכתב. בינה זה תיאור שבכתב. מייבין דובר מתוך דובר זה אמו הטרירו. זה כתוב גם בלתניה, פרק י"ח ועוד כמה מקומות. אבל מה זה דעס? דעס זה אינכוס אבדולה. ירושלמי אומר למה תקנו הבדלה בכל אין הדעת, שאם אין דעת הבדלה מנין. אז זה יוצא שדעת זה הלכוס אבדולה, לכן אומרים שסוכה זה גם הלכוס אבדולה, למען יידו דורי שיחים כי בסוכה זה שבתי, שיש תשובה מאהבו וזדונות נפחים למצוות, זו תשובה מאהבה, אז מגיעים להלכוס אבדולה. אמרתי, אחד יכול להיות תלמיד חוכם, יש בו טוירו, טרש בכתב, יש בו טרש שבעל פה, אור וחוישך, אבל דעת לעבדולה אין בו. יש מדרש. פרשס ויקרו, פרשא א', תלמיד חוכם שאין בו דס, נביא לו תויבו אמנו. מה הפשט? זה לא שכתוב בעיתון שהוא תלמיד חוכם, כתוב בחזל, זה מדרש רבי ויקרו, פרשא א', תלמיד חוכם שאין בו דס. חזל נותנים לו את התואר תלמיד חוכם. המדרש כותב שהוא תלמיד חוכם, אז זה שהוא באמת תלמיד חוכם. אבל אין בו דס, אין בו הילכוס אבדולה. הילכוס אבדולה זה דין מיוחד. אמרתי פעם בהזדמנות שהרמב״ם כותב בהלכות שבת, פרק ח"ט, הלוך א', מצווה סעשה ליסקורס, שיועים השבש בכניסו סוי שנאמר זוכרס יום השבש לקצ'וי. אז אני לא הבנתי, בכניסו שעושים קידוש, אז ודאי שזוכרים את יום השבס, אבל באבדולה? אבדולה מחכים למכונית, מחכים לאוטובוס, מחכים לסיגריה, מי שמעשן. אז איפה אתה, איפה אתה זוכר את יום השבס באבדולה? אז אמרתי, כן, פשוט ברמב״ם הוא... אם עושים הבדלה כדת וכדין, כמו שצריך, רב צודק אומר בפרי צדיק, בהתחלה של הספר שלו, שאם אתה רוצה להבין דבר, מושג, של עניין, מה מהותו של המושג, תסתכל איפה כתוב הדבר הזה פעם ראשונה בתורה, ומשם בעירום מה הכוונה במושג. אז למשל, אם אני רוצה לדעת מה זה הבדולה, מה זה נקרא הבדלה? זה 20 אחוז, 30 אחוז, 90 אחוז, 99 אחוז, מיד או אחרי זה, מה? פעם הראשונה שכתוב אבדולה, ויבדל אלוהים בין האויר ובין החוישך. ספר במדבור, מה שכתוב במדרש. מה אומר אשי שם בחומש? אשי אומר בבריישיס, אף כאן אנו צריכים למדרושוי, שראה שאין האור ראוי לאויסו הדור, עמד וגנזו לעתיד לבוא. זה נקרא אור הגנוז. יוצא, אחר כך אשי מוסיף, לפי פשוטוי, ראה שאין האור והחוישר משמשים בערבוביה, עמד וציווה את זה על היום ואת זה על הלילה, גמרא בריש פסוח עם דבי בייס א', כאדון הקורא לעבדה ואתה תשמש ביום ואתה תשמש בלילה. רש"י הוא פשטן, אז למה הוא מביא את הדרש מקודם ואחרי זה הוא מביא את הפשט? הוא יצא להביא את הפשט ואחרי זה להגיד דרוש. הוא מתחיל אף כאן צריך להכין למדרוש, סימן שרש"י לומד שהאמס פשט זה הדרוש. דהיינו שהפשט האמיתי של ויבדל אל אלוהיקים זה שיגנז אותו לאוסיד לאויב. אז עכשיו השאלה, כתוב ויאמר אלוהיקים יהי אויר ויבדל אל אלוהיקים, לא חיכה שנייה, מיד הבדיל, ברא והבדיל, למה? תן ליהנות שבוע שבועיים מהאור הזה ואחרי זה תבדיל, מה בוער כמו שאומרים? התירוץ הוא אם אתה, התא... פה כתוב היסוד של אבדולה, זה אומר צודק, תסתכל איפה כתוב אבדולה פעם ראשונה, משם תלמד. אבדולה זה לא לעשות שלפריי, כמו שאומרים, סחבת עד שאתה מבדיל, מיד, ולא בערך, אלא... טוטאלי! למה? כי הקדוש ברוך הוא בסוף דתו ירד, שאם הוא היה נותן להשתמש באור הגנוז כמה שבועות, אז לאוסידלובוי, שאנחנו מחכים עכשיו לאור המשיח שיבוא, האור הגנוז יחזור, אז זה יוריד מחשיבותו, מהווליום, מה, מהדרגה הגדולה של האור, אם לא הייתי מבדיל. כי אם אני מבדיל כדת או כדין, אני מייקר את דבר המובדל. לכן אומר הרמב״ם ניפלו, מצווה סעש אליסקו רצויה משבז בכניסו סוי וביציאוסוי כי אם אתה מבדיל בין הקוידש ובין החויל בין יום השביל שזה מה זה כמו שצריך לא הבדלה בערך ולא הבדלה של סחמת אלא הבדלה אותו כמו שנלמד בלחוז אבדולה אז אתה מייקר את דבר המובדל את השבת אז אתה זוכר את יום השבת זה כת שגם בלחוז אבדולה זה אם אתה זה תלמיד חורם שאין בו דאס הוא לא ידע את העניין שלו לכן יקרבו פרסס במדבור להפסיק בנגלות לשבועס כי זה בעצם היסוד של שבועס שיכול יהיה בינו וגם דעס, עניין של כי אם אין דעס אבדולה מנין, זה היסוד. אני רוצה עוד להוסיף שתי דברים קטנים, ארכיים הקודש בפרשס ישרוי, אומר ארכיים שכתוב בפסוק וייסו מרפידים ויבואו מדבר סיני, אומר ארכיים מה התורה כותבת מקודם שהם הגיעו ואחר כך מאיפה הם יצאו כי כנגיד צריך דפוך, תכתוב מאיפה יצאת, ואחרי זה. אומר החיים, עוד ירצה אכן כוונת הכתוב הוא להקדים שלושה עניונים, הם עיקרי ההכנה לקבול הסטיירו. שבאמצעו סו נשרצו השם להנחילום נחלס שדי היא תורתנו הנעימה. יש שלושה יסודות לאכול הסטיירו. הדבר הראשון הוא התגברות והתעצמות. בעסק הטוירו כי העצלות הוא עשב המפסיד השגתה ולזה תמצא כי כל מקום שיזכרנה השם לטוירו ידקדקו לומר לשון חוזק ואומץ עוד גדר שימית עצמו עליה דכתיב אדם כי יומוס בו ודרשו חז"ל שאין דברי תורה מתקיימים אלא במי שמימית אז פשט ללמוד להתעצם חוזק ידוע חובץ חיים שחובץ חיים הרי אומר שהרמב״ם הרי המפורסם בהלכות רוצח שמירת נפש, פרק ז', הלוך א', אומר הרמב״ם, שתלמיד שגלה מגלין רבו אימו אומר רמב״ם, למה? כי הוא הרג רק בשוגג, אז מגיע לו גלות. וחיי בעלי החוכמו ומבוקשיו בלא יטוירו, כמיס לא חשוב אליהם. זה כמו מיתה. ומיתה הרי לא מגיע לו, הוא רק הרג בשוגג. אז צריכים לקחת את הרבש כדי שילמד איתו. כי אם הוא לא ילמד, אז הוא נחשב כמו מת. כך אומר הרמב״ם, נרשא לחובץ חיים, אז זה כמו מת בלי תורה, אז למה אדם כי ימות באוהל, אין דברי מסכים מסכם למי שמיימיס, הרי צריך לחיות, אז זה לחיות או למות, זה סתירה פה. אומר הרבי צחיים, מצד אחד טוירו צריכים לדעת שבלי טוירו נחשבים למתים, ולכן תלמיד שגלה מגלין רבו עמו, כי חיי בעלי החוכמו חוכמו ומבקשיה בלוי טוירו, כמיסו חשוב מצד שני, כשאני לומד, איך רגילים לומר, בלהבדיל אלף והבדולת, בלהב, כשאני אוכל כל העולם מת. כשאני אוכל, רגילים לומר כאלה ביטויים, אני לא מכיר אף אחד, עכשיו אני אוכל, אל תפריע לי. כשאני לומד, אי אפשר להפריע לי. יש הרבה פעמים שאדם לומד עם חברוסה, אז פה מגיע טלפון, פה מגיע פקס, פה מגיע... ואז הוא מתבטל, ולפעמים קוראים לו הביתה מהר. אבל אם הוא היה מחשיב את עצמו שהוא לא נמצא ואי אפשר להשיג אותו, אז אי אפשר... לת... לאדם מת אפשר לטלפן? לאדם מת אפשר לשלוח פקס? לא. אין דברי טוירו מסקיימים אלא במי שמיימיס עצמו עליהם, הפשטו. מצד אחד ודאי שזה בלי מי... טוירו זה נחשב למיסו וצריכים לחיות וחי בו הם, זה נותן חיות ובלי זה אני אשב... אבל מצד שני אני צריך לדעת שאני לא נמצא פה בזמן שאני לא מת ואי אפשר להשיג אותי, אי אפשר לבטל אותי. זה כוח היש של טוירו, זה הדבר הראשון. וזה גם נותן לנו הסבר, כמו שרב חיים שמואלביצע רגיל לומר תמיד, בגמרא ביום דף ל"ה, שהלל מחייב עניים, רב לזר בן חרסום מחייב עשירים, ויוסף הצדיק מחייב רשועים. שאל רב חיים, מה, אני הלל? אני רב לזר בחרסום, חרסום? הלל מחייב, נמצאו, זה המסקנה שהוא היה שם. <תלבס> מדרש וראו שיש חושך ומצאו אותו על הגג עם השלג והוא שילם חצי טראפיק ולא היה לו כסף להיכנס וכולי וכולי אומר רב חיים אם תורה זה מנה שלישית קומפוט כמו שקוראים לזה בצרפתית דסר אז יש הבדל בין הדסר של הלל לדסר שלי בין הדסר של רב אליעזר בן חרסום או יויסף הצדיק, אנחנו לא דומים. אבל אם זה מנה עיקרית, שבלי זה אי אין, אין חיים, אם מבינים מה שהרמב״ם אומר, שחיי בעלי החוכמה ומבקשיה בלא תורה כמיתה, אז זה שאלה של חיים ומוות. אם זה שאלה של חיים ומוות, אין הבדל בין הלל לרב אליעזר בן חרסום, ליויסף ולנו, בני הדור הזה. כי זה שאלה של חיים ומוות, זה לא שאלה של מנה שלישית, זה מנה עיקרית, בלי זה אין, אין חיות. אז אכן הגמרא אומרת, נמצא מחייב, הם מחייבים אותנו, כי זה חיות, זה כוח היש עצמו, זה דבר ראשון. דבר שני, אומר הערכה עם הקודש, כהקדמה, הוא אומר, העניין הבט הוא השפלות והענווה. כי אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שמשפיל עצמו ומשים עצמו למדבר. פרשס במדבור, הלכוס אבדולה, מי יודע מישהו ענב כמו המדבר שהכל דורכים עליו. צריכים ענובה. אז הוספתי בזה דבר נפלא, כתוב בעווס שולב של ש... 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 רב חיים קוסבר, זה הראש השולשלת של ויז'ניץ. הצמח צדיק, זה נכדו, מביא את זה בפרשס לך לכו. בפרשס לך לכו מביא דובו נפלא. הוא אומר, כשמלאכי השרת דיברו עם מוישה רבנו לקבל את התורה, אז הם הזכירו את הפסוק בתהילים, השם אלוקינו מו אדיר שמחו בכל האורץ, מה אנוש כי תזכרנו, מה אתה נותן את התורה לבני אדם? תן את נו את חול השמיים. ואחרי שמוישה הסביר להם את כל העניין, ולא ניכנס פה לסיפור הגמרא בשעה בזדת פי טס, הם כבר לא אמרו תנו את, את השמיים, הם רק הזכירו מו השם. אז הוא אומר, ש... אדם צריך לדעת, כמו שאני כבר אומרת בטייניס, שאין דברי תורה נמצאים רק אצל מי שמשפיל את עצמו, כמו שאר חיים אומר, בלי הנובה וזה לא הולך. למה דברי תורה נמשלו למים? כי מה מים הולכים למוקם גובה למוקם נמוך, אף דברתו הולכים למוקם נמוך, אדקו ושפל רוח אש כהן. אז צריכים להגיע לדרגה של מה? מה השם שואל מאמו, כי אם לעירו? לא מה? מה זה אנחנו מה? כמו שכתוב אצל מוישה ואהרון, הגמרא בחול עם פייטס. גדול מה שנאמר אצל מוישה ואהרון, יויסר ממה שנאמר אצל אברום אבינו. אברום אבינו כתוב, ואנו יחיר עופו ועפר. אצל מוישה כתוב, ואנחנו מו, גמרא בחול עם פייטס. <coughs> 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 <שם> סויפר שם מביא דוב וניף לו מהרבה שלו, שהוא אמר, שאומרים בשמונה עשרה שלוש שבעים ביום. שלוש פעמים ביום אומרים בשמונה עשרה, ונפשי כעופר לכל תהיה, ונפשי כעפר לכל, מה זה? אומר הרבי שלי אמר, כרמביחתם סבב וחידושים וכו', פי תשע מהגמרא, הרבי שלי אמר, שכמו שעפר, כולם דורכים עליו, אבל הכל יוצא ממנו. המועצי לך מן האורץ, בואי רפרי אדומו, בואי רפרי פרי אוהץ. אז אני רוצה להיות עפר, שכולם ייהנו ממני, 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 ותדרוך עליי, בסדר. ונפשי כעופר לכל תהיה, מצד אחד תדרוך, אבל תדע שהכל בא ממני. זה הכוח של הנובה, ונחנו מו, גודל מה שנאמר. אז אמר רב חיים קוסבר, רב חיים קוסבר אמר, רב חיים קוסבר אמר, רב חיים קוסבר אמר ככה, דיבור ליפלו, כל יהודי צריך פעמיים מה. למה? מצד אחד לדעת גדלות הבורא השם מה אדיר שמך בכל הארץ. ומצד שני לדעת את שפלות עצמו, מה אנוש כי תזכרנו. פעמיים מה? מה זה ארבעים וחמש? מ"ה. פעמיים ארבעים וחמש זה תשעים. זה נקרא לכם. איך כתוב בגמרא בפסורים ס"ח? הכל מוידים דבעצרז באינן לוחם. חצי עולה השם וחצי עולה. מה זה לוחם? לוחם זה 90. ל"כ מ"ם זה 90. זה פעמיים מה? אני אומר שיעור, תגיד לו שיש שיעור. תגיד שיש שיעור עכשיו שיתלפן אחר כך. תגיד, תגיד לו. לא משנה, תגיד לו. שיתלפן עוד חצי שעה, מה? אז אני אומר ככה, ונחנו מו, זה מריאל הנובו. אומר רב חיים כוסף צריכים פעמיים מו, מו השם, מו אדיר שמחו בכל אורץ, ומו אינו אנושי, פעמיים מו זה לוחם, זה הכל בעין אין לוחם זה בעצרת, זה כמו הפסוח עם סמכרס, אז זה עניין של הנובו. הדבר השלישי אומר הר חיים החניים, מה היה הדבר השלישי? זה שאומר הר חיים הקודש בעניין הגימל הוא בחינס ויהיו חכומים בהתחברות, לף שלם ותמים, לא שיהיו בד בבד שעליהם אמר הכתוב חרב על הבד עם פסוק מרמיהו, אלא יתוועדו יחדיו ויחדדו זה את זה, ויסבירו פנים זה לזה, וכנגד זה אמר ויהי שם ישראל לשון יחיד, שנעשה כולן יחד כאיש אחד, ואין עתר ראויים לקרבו לסטורו. מה ההכנה השלישית אומר החיים? ההכנה השלישית היא שיהיה קיבוץ יהודים ביחד. וזה לדאבוננו, אנחנו כבר כמעט חודשיים בבית, סגורים מבטי כנסת, זרקו אותנו מבטי הכנסת, מהישיבות, הרי צריכים להתעורר, אז על מה אנחנו מחכים? שנרזור בחזרה לציבור. ו אבל בבחינת כמו שארוח חיים אומר, שיהיה דין של ציבור ושנתבטל לציבור ונהיה כאיש אחד ולאב אחד ולא נלמד לבד בינתיים יש חרב על הבדים בדרך כלל, אגב כדאי לזכור את המרשו המרשו אומר במסכת מכות דף יהודה מוטבייס כדאי לדעת המרשו הזה מרשו במקויס יהודה מוטבייס, נמצאת בכמה מקומות אבל המרשו נמצא במסכת מכות שהוא אומר חרב על הבדים שאלה שלומדים לבד למה חרב על הבדים? אומר המרשו שמי שלומד לבד נחשב לגוי, כמו גוי לומד תוירו, וגוי שלומד תוירו אומר את מרם חייב מיסה, וסתם מיסה זה בסייף, לכן כתוב חרב על הבדים. מרשו, זה לא בני סוסחר, רבי סאייה, אפילו בני סוסחר, אומר, זה נפלובויט, אבל המרשו אומר, למה חרב על הבדים בד בבד? כי זה כמו גוי שלו עם אתו עירו, כי יהודי שלומד עם החברוסה. אז יש כאלה שאומרים שהיום זה לא נקרא לבד, לומדים עם אז זה כבר חברוסה. אבל כל פנים, הלוואי ונזכה בקרוב להיכנס לתוך הבתי כניס וחזרה לציבור, אבל צריכים שיהיה לנו מוירו מקדוש, צריכים שאנחנו נתבטל לכוח הציבור. ואז בעזר השם, יירו עינינו וישמח ליבנו וסוגל נפשנו, בביאס עשה גואל, אומן.